המחשבים הדיגיטליים הראשונים פותחו בשנות ה-30 וה-40 של המאה ה-20. תחילה היה השימוש המרכזי במחשבים בחישובים מדעיים, לרוב לשם מטרות צבאיות. השימוש במחשבים מתקדמים יותר התמקד במערכות מידע לצרכים עסקיים. בשנות ה-80 הפך המחשב האישי לנפוץ מאוד, והשתמשו בו לשם מטרות שונות, כמו ניהול מלאי, כתיבת מסמכים והדפסתם. ילדים ובני נוער רואים במחשב ככלי משחק או קשר חברתי. האתר הנצפה ביותר באינטרנט הוא פייסבוק. מאז שמנוע חיפוש גוגל תפס תאוצה ופופולריות, בני נוער עושים בו שימוש למציאת תוכן באתרי אינטרנט. גוגל מפרסמת מדי פעם מהי מילת החיפוש הפופולרית. לא, המילה היא לא חינוך. לתלמיד יש אקסבוקס ופלייסטיישן ופלייסטיישן נייד, ובשעת שלי אנחנו שולחים אותו לספרייה. יש לנו מטרה חינוכית להוציא את התלמיד מהמכשיר ולהכיר לו את העולם האמיתי. אולם ישנה מטרה חשובה לא פחות, להכיר לתלמיד גם שימושים לימודיים, חינוכיים במכשיר הטכנולוגי. מורים יקרים, בנו עוד היום אתר אינטרנט כיתתי במודל. התלמידים כבר שם. איפה אתם? Created using Powtoon.